תחזיק את האמבטיה, משהו, רגע, זה תמונות. ואת בלייב ובלי בושות. לא יכול לעשות לבד. יואו! אני רוצה צילום אחד. איזה דבר. מה מה זה? דקה ו4 שניות. אבל תפתחי את העיניים, יש לייב, לא לצאת. לא, תעשי לנו לב. מה עם לב? מה עם מה עם לב? לב? לב, לב, לב. גרציה, אני אוהבת אותך. כולנו. סטודיו גרציה! איך מסיימים את זה? תשמרי לה אותו, תשמרי. איך עושים עכשיו? לא יודעת. רגע, בואי תשמעו. זה הרגשה מגעילה. למה? וואי, רגע, לא מרגישה כלום. לא עושה כלום, אבל תסגרי כבר. חרבית מסר. תסגרי ב-X כבר. עמית, איך יוצאים מהלייב? פה ב-X, אבל אם זה לא ישמור. זאת אומרת, זה כאילו אני גאון האינסטגרם, פתחתי לפני שבוע. לא, אל תסגרי, תשאירו. You are sure you want to end the live video?